חפיף. לא. אבל איך אומרים בעברית? קצר ולעניין. דבר טוב. שמידן, שהוא אהב את המוזיקה האנדלוסית, ואהב את השירים של המרוקאים, עכשיו הוא ילך לבד לבית נזד של השבע שעות. לבד. אבל כשהוא קטן, כשהוא קטן, קחו אותו למקום שמתפללים יפה, בצורה סבירה, קצת מוזיקה, נקסט. איך אומר שלמה? חנוך לנער, על פי דרכו, לפי הקצב שלו, לא לפי הקצב שלך, לפי הקצב שלו. אם כן, ציבור הקהל, למדנו את הנושא שנקרא התניה חיובית והתניה שלילית, נשתדל, בדרך כלל, לא יעניש, אלא לעשות לו כיף עם הדבר. הפוך, לעשות לו חשק, ואז שאת עושה, כבר לא צריכים להעניש אותו. אם כן, רבותיי, זה הקדמה מספר 4, ועכשיו אנחנו נכנסים לעניינים. שלמה המלך אמר, חוסך שבטו, שונא בנו. מה זה שבטו? שבטו זה לא מקל, לא דווקא מקל. שבט ביו, אדם שחוסך את עצמו מלהעיר לילד, מלהניש אותו, שונא את הילד שלו. יש רחמנות שהיא אכזריות. כשאתה רואה את הילד סוטה מהמסלול ואתה מרחם עליו ולא מעניש אותו, אתה מתאכזר אליו. זה לא רחמנות, זה אכזריות. למה? חוסך שבטו שונא בנו ואוהבו שחרו מוסר. מי שאוהב את הילד שלו, איך אומרים? ייתן לו על הראש. ייתן לו הערות. למה? ילדים אוהבים מסגרת. מה זה אוהבים? זה, הם לא אוהבים, הם רוצים לצאת מהמסגרת. אבל זה בונה את הנפש ואת האישיות שלהם. המסגרת זה לא ילדות עשוקה, זה לתת לילד כיוון. ילד שמרגיש שיש מסגרת שעוטפת אותו, הוא מבריא נפשית. לכן, הורים יקרים, לא להתבייש להעיר. אנחנו בדור שהגדולים מפחדים מהקטנים, לצערנו. לא להתבייש. הוא סתם מעשות, הוא התחצף, הוא עשה מעשה אשר לא יעשה, נא לדעת להעיר לו. ואוהבו, שחרו מוסר. הגמרא מביאה שתי דוגמאות קיצוניות. דוד המלך, היה לו בן אהוב, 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 בסוף הבן הזה קם לחסל את האבא שלו. מי זה? שלום. אבשלום. רבותיי, מה עם אבשלום? במילה אחת אני אגיד לכם. אבשלום היה ילד יפה תואר, כתוב בפסוק, ואין כאבשלום להלל מקודקודו ועד כף רגלו. אבשלום הילד מוצלח, ילד מוצלח של אבא שלו. תראי מה כתוב על אבשלום? ולא עצבו דוד אביו מימיו למור, מה תבקש? מה אבשלום רצה? דוד נתן לו. אבא רוצה אופניים? כך. קורקינט? כך. מחשב? כך. נעלי התעמלות? כך. פינק אותו בצורה קשה. אומרת הגמרא, בסוף ימיו קם הבן הזה רצה להרוג אותו. איך יכול להיות? ילד שקיבל כל טוב מההורים. חבר'ה, הפינוק זה אין כל חטא, תדעו לכם. אנחנו עכשיו ברוך השם כסף והרבה ממתקים. פעם שהיינו ילדים, עד שהיינו רואים ופלה, הלשון שלנו היה בחוץ. היום הארון מלא, קונים ארטיקים, תוסס, שתייה תוססת חופשי. כמעט חבר'ה, אנחנו דור של מיליונרים, הילדים נולדים כפית זהב בפה, שמעתם אותי? אבא לא צריך מיליונר, להיות מיליונר כדי שהבן שלו יענה מכל תענוגות העולם הזה. אבל לא לפנק אותנו יותר מדי.